משפחה יקרה, ברוכים הבאים ליום ההולדת של האישה הכי מדהימה שיש. ואני רוצה לספר לכם קצת על סבתא המושלמת שלנו שלכבודה התכנסנו כאן היום. סבתא נטשה היא מסוג הסבתות שלא משנה מה השעה איפה היא נמצאת, היא תבוא לעזרתנו ותעשה הכל כדי להראות לנו חיוך על הפנים. סבתא, כשאת לצדנו, הכל נראה פתאום הרבה יותר קל, גם כשזה מרגיש שהכל סביבנו מתמוטט. את המקום הבטוח שלנו ותמיד כיף להיות איתך, בין אם זה לנסוע לטיילת, לאכול גלידה או לראות איתך עבודים בסלון. אני אוהבת אותך כל כך ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אני מאחלת לך הרבה אושר ונחת ואני כבר מחכה לטיול שלנו כשישתחרר. אז בלי הרבה חפירות נוספות, סבתא, סרטון הבא בשבילך. סבתוש, מזל טוב! סבתא, מזל טוב עד 120, מפולקה, אוהבים אותך, שולחים לך הרבה נשיקות, מקרינה, משלומו, מאביה. אני אוהבת אותך. סבתא, I love you. איזה כיף שאנחנו נפגשות עד מעט. סבתוש, מזל טוב. אני אוהבת אותך מאוד. ואני ממש רוצה להמשיך לסדח את השיער כדידת שאין אף אחד אחר שאת סומכת עליו, חוץ ממני. אני אוהבת את הזמן החוץ שלנו ביחד, והמון מזל טוב. עוד מלא שנים של אני עושה לך מסאז. וזהו, מזל טוב לגיל 70. סבתא יקרה, המון מזל טוב ליום הולדת. מאחל לך בריאות, אושר, אהבה, נחת, ושננצח במלחמה. מזל טוב סבתא, 70 שמח. כמה התגעגעתי, גם למרות שלא ראינו אותך כמה ימים, כאילו עדיין מרגיש כמו נצח. אני כל פעם שאת באה, כיף לי שאת באה. גם כשאני בא, תמיד כיף לי לבוא אליכם, זה משהו לא יאמן להיות איתך. אז בגלל שאת אישה מדהימה, ומגיע לך הרבה יותר מ-120. אני חושב שבאמת את האישה בין הכי מוצלחות שראיתי. אני אוהב אותך סבתא עד הרבה יותר מ-120, עם הולדת שמח, שנצלי אותה כמו רק שאת אוהבת ואת אוהבת, וגם את על האוכל שלך, את זה אי אפשר שלא להגיד. סבתוש, הולדת שמח, אני מאחלת לך המון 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 אושר, בריאות, שמחה, אהבה והצלחה, שתזכי בכל מה שתרצי, ושתהיי מוקפת באנשים שאוהבים אותך ושאת אוהבת אותם, יום שמח. סבתא, מזל טוב, אני מאחלת לך יום הולדת שמח, אושר ובריאות, ושתמיד תכיני את האוכל הכי טעים שיש. מזל טוב סבתא, אני אוהבת אותך עד 120 שנה, שתמשיכי לפנק אותנו. מזל טוב סבתא, אני אוהבת אותך המון המון המון, שתזכי ל-120 שנה של חיים מאושרים ושמחים. סבתא, מזל טוב, ותודה על כל התסבוכות שאת עושה לי, אני אוהב אותך. מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, בא לנו לישון אצלך. מה אתם רוצות לברך את סבתא? שיהיה לה מזל טוב ובריאות ושמח בלב. מה את רוצה גם לברך את סבתא? מה? אני אמרתי בריאות. תצדי, חיילת.